מה מיוחד בו? תשובה, הוא שליח אלוקים מיוחד לתחיית האומה, לתחיית הקודש באומה. ריבונו של עולם, יש לו הרבה שליחים, 60 ריבו שליחים, איש לשליחות שלו, אבל הרב קור, זו שליחות כלל ישראלית שקשורה לדור התחייה. יש תחייה לאומית, מעשית, בניין הארץ, שיבת ציון, הקמת המדינה, מלחמות ישראל וכולו. אבל בתוך זה צריך נשמה, תחיית הקודש. עם צריך כלכל וביטחון, עם צריך אמונה, צריך רוח, וזו שליחות. שכמובן הוא לא יכול לעשות את זה לבד, אבל הוא עושה דרך תלמידה ותלמידי תלמידה שמה תאמרו, מה יש פה לחדש? כל הדורות למדנו איך להיות יהודי טהור, קדוש, ירא שמיים, נכון? כל זה לא מבוטל, כל זה ממשיך, אבל עכשיו אנחנו מדברים על עם. עם הינו אוסף של יחידים, כמו שגוף הינו אוסף של תאים או של מולקולות ואטומים. עשו חשבון, כל האטומים שבגוף האדם יחד זה לא עולה יותר מ-40 שקל. אבל גוף של האדם הוא אורגניזם עם יחסי גומלין. ככה עם. והוא צריך להפיח נשמה בעם. שמה תאמרו, אז זה דבר חדש, אז איך הוא ידע? ילמד הלכות מלכים לרמב״ם. עכשיו זה בתמצית, זה אי אפשר ככה, זה לא מספיק. ילמד נח. מדי, זה נח, זה בקיצור נמרץ, זה רמוז. אז מאיפה הוא ידע? שמה תאמרו? ברוח הקודש. זה נכון. היה לו רוח הקודש. אבל צריך לדעת, רוח הקודש זה לא דבר כמו שמתאר הרמב״ם בשלילה. האדם הולך ברחוב, פתאום הוא נביא. הוא הולך הביתה, אשתי היקרה, אני נביא. אתה יודע כמה הכנות צריך, כמה לימודים. עיין רמב״ם הלכות יסודי התורה, פרק ז' הלכה א'. אז אם זה הרבה לימודים, אז למה נצטרך רוח הקודש? למשל, למה הדבר דומה? רוח הקודש זה מעיין, אבל כדי שהמים לא יתפזרו לכל עבר וילכו לאיבוד, צריך לסלול תעלה, מסילה. אז הלימודים העצומים והרבים של הרב קוק הם מסילה להופעת רוח הקודש להדרכת האומה, תחיית האומה. האמת שגם בתורה בצורה תמציתית יש הדרכה איך בונים אומה,
התורה כוללת מסילת ישרים של הפרט, וגם הרב קוק שהוא מסילת ישרים של העם, שכמובן זה כולל גם את הפרט. לא רק זה כולל גם את הפרט, אלא ביתר שאת וביתר עוז כולל את הפרט. יותר קשה להיות יחיד, חלק של אומה שחיה בארצה, מאשר יחיד, בודד, זרוק, באיזה פינה וגדול. רגילים לקשר את הרב קוק, ובצדק, לפרשת שופטים, שזה הפרשה הבאה, וזה דבר שלומדים בריא. אבל אפשר גם לקשר לפרשת ראה, ולראות. אז שכחתי לומר משהו. הרב קוק למד, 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 רק ארוח הקודש. אבל איפה הוא למד, למד כל זה? הוא בעצמו אומר, בכמה מקומות, כולל בסוף מהלך הידיעות, הוא למד מרבי שמעון בר יוחאי. כי עוד מעט גלות, עוד מעט חורבן, אחר כך כבר ילך לאיבוד איך מנהיגים הנהגה רוחנית של אומה. לכן רבי שמעון בר יוחאי חשם את הכל. כמובן, הוא רשם את הכל בשפה מוסתרת, אחרת אנשים יתבלבלו לגמרי. יחשבו שצריך להיות לאומי, אמריקאי לאומי. לכן, הסתיר את הכל. סתרי תורה, אומר רב קוק, הם דברי אמת שטרם הגיע זמנו. לכן, בינתיים, מסתירים. לא זורקים, לא גונזים, מסתירים. וכשמגיע הזמן, מתגלה. עכשיו הגיע הזמן. פרשת ראה, חלק ראשון. אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. זה תלוי בכם. האם הארץ הזו תצלח ותשגשג ותמלא אורה ושמחה? תלוי בכם. אם אתם מקיימים מצוות, או לא מקיימים מצוות. כן. המהר"ל, כל המקורות של המהר"ל זה סתרי תורה, אבל הוא לא דיבר דווקא על הנושא הזה של תחיית האומה בארצה. גם מסילת ישרים זה הכל סתרי תורה, אבל לא שלנו עכשיו, חוץ מכמובן פה ושם כמה אזכורים עליונים. אז זה תלוי בכם. לא להיות עצלן, כלומר, הקדוש ברוך הוא יעשה את הכל, אנחנו נשכב וננוח. לא נכון. זה עבודה שלנו. או קיצוניות הפוכה. הכל רע, הכל מקולקל, הכל אבוד. שום דבר לא אבוד. הכל תלוי בנו. ובתור תלוי בנו, מה הדבר הראשוני שעלינו לעשות? פסקה ב', ברכה, על הרביזים ועל הריבל. כלומר, לא של הפרט, אלא של הכלל. על ההר הזה, על ההר הזה, הכלולים, הכלל ישראלים. תדעו, יש ברכה וכללה, וזה תלוי בכם. ושמרתם לעשות. חלק שלישי, נו, מה לקיים? אלה החוקים המשפטיים אשר תשמרו. לעשות בארץ, לא יודעים, כל התורה. רגע, הבית תעבדו את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים השם את אלוהים על הערים הרמים ועל הגבעות, וניתצתם מזבחותם ושיברתם ותשרפו. הרוס ושרוף וקלה. עבודה זרה, האויב הראשי שלנו, של אברהם אבינו, כולם יודעים, הוא גם שלנו. עבודה זרה, השקפת עולם, מושחתת,
מורעלת לחלוטין. ושכמובן, כתוצאה מזה, החיים מלא חורבן ורעל, עבודה זרה. נו, אז מה החידוש? שזה קוסם עבודה זרה. זה מושר, זה מעניין, זה מלבב, זה מגניב, זה משדיד, זה תופס את הלבבות. אל תיפול בפח. נכון, הערים הרמים, צופים על המרחב, ועל הגברות, ותחת כל עץ הענן. אל תיפול בפח. אבל עץ זה טוב. כן, כן, משל למה הדבר דומה? יש מרק, טעים, אבל יש בפנים, זה נפלה, חתיכת רעל. או להפך, יש מרק מורעל, ויש בפנים תפוח אדמה. מה הבעיה? זה תפוח אדמה, תמים. לא נכון, גם הוא מורעל. כיוון שעבודה זרה מורעלת, כל מה שבא במגע איתה, גם הדברים הכי טובים, הכי יפים בעולם, הכי רעננים וכולו וכולו, תחת כל עץ רענן, מורעל. מלחמת חורמה, לא משאירים כלום. עבודה זרה. יותר מאוחר, היורשים של האלילות הקדומה בצורה פילוסופית, משכילה, תרבות יוון. אין לנו מה לקחת מתרבות יוון. אבל הם אמרו דברים יפים. שישמרו לעצמם. אנחנו לא ניקח כלום. ואחר כך, הגלגול החדש של תרבות יוון, תרבות המערב, שזו אלילות. אבל במילים יפות, מודרניות, מכל הכיוונים. אל תיקח כלום מילימטר מתרבות המערב. אני לא מדבר שהם המציאו משקפיים. לא על זה אנחנו מדברים, לא על טכנולוגיה. עניינים, מחשבים, רוחניים, מוסריים, השקפתיים. מלחמת חורמה. אחרת, אני מודיע לכם, אני מזהיר אתכם. אתם גמורים. קושיה. אז מעובדי עבודה זרה. כזה מלבב, ולנו אין כלום. בגלל שאנחנו דתיים, אנחנו מפסידים הכל. רגע. אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם מכל שבטיכם, ושכנות ידרושו, ובית שמה, בקעכם, אכלתם שם, לפני השם אלוקיכם, ושמחתם, וכל משתתפיכם, וכולו. אם כן, יש לנו בית מקדש, עבודת השם. אומנם היום אין בית מקדש, אז יש מקדש מעט. בית הכנסת, בית המדרש, מקדש מעט. ושם תביאו את הכל. ישמר לך, בין תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה. אל תעשה לך בית מקדש פרטי, ובית כנסת פרטי רק בשבילך, וחצי בית מדרש רק בשבילך. לא, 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 לא ככה. כלל ישראלי. מקדש כלל ישראלי, תורה כלל ישראלי, תפילה כלל ישראלי. אל תפלס לך דרכים משלך. אתה לא יכול להיות בטוח בך, אתה לא יכול לדעת לאן אתה הולך, וכולו. עכשיו, יפה מאוד, אבל אני רעב, אני רוצה לאכול. אומנם לא עלה לכם לבדו, יחיה אדם, אני גם רוצה לאכול. אין בעיה, אתה יכול לאכול. הצבי, האייל, מסר דגנך, יזרעך, אבל לפני השם תאכל. מה, כל פעם אני אסע לשם? לא, אבל תזכור שהאוכל הוא קשור לשם. ולכן, ישמר לך, פן תעזוב את הלילי, שאין לו מה לאכול. תן גם להם. כן, אבל בסדר, זה בסדר, אני רוצה הרבה. אין בעיה, לך הרבה, כי תאווה נפשך לאכול בשר,
בוא נמשיך, חבד נמשיך, אתה אוכל בשר. מלא פסוקים על בשר. כי בשר זה הדבר, האוכל שאדם אוהב אותו הכי הרבה. זה גם בריא. יש בפנים כל מיני, לא זוכר מה, זה חלבונים. אדם אוהב לאכול בשר. אחד מההסברים, הסברים, למה יש קורבנות של בשר? בשר, חבל, חבל בשר. נדלק על המזבח. בשר מבשרים על בן ישראל. נכון. עבודת השם. אבל נשאר מספיק מה לאכול. לכן, אין בעיה. אתה יכול לאכול בשר. ולא אמרנו שזה ידיע לחיים. אבל אין בזה איסור. אבל כשאכלתי לומר משהו. ישתמר לך פנטין הקש אחריהם. אחרי שם דם מפניהם, הפנטין לא רשת אליהם. אבל זה, אפשר לסגור את הדבר. אבל זה כבר אמרנו קודם. אמרנו קודם. ונאמר עכשיו. ונאמר אחר כך. ונאמר בלי הרף. את הדבר הזה. אתה רוצה לדעת מי הם הודיע בזה? נחמדים, כן? בניהם ובנותיהם ישרפו באש אלוהים. זהו. אבל עכשיו הגויים לא שורפים באש. לא. זה בזבוז, גפרורים. מפילים, פצצות, פצצות גרעיניות, הורגות מיליון אנשים. זה צריך להיות מודרני. מה? ישרפו עם גפרור כל אחד, לא יגמרו. וכן, אבל תראה, הם עובדי עבודה זרה, יש להם אנשים שמדברים יפה ושמלהיבים. אין בעיה, אני אסדר לך. כי יקום בקרבך נביא, וזה דרמו. הוא חולם חלום. חלום אמת, אבל תבדוק. תלוי מה הוא אומר. אם הנביא אומר, הנביא הזה הוא רב גדול, הוא מלהיב, הולך יום 400 תפילים ו7,000 ציציות, אבל מה הוא אומר? אם הוא אומר, נבוא עוד אלוהים אחרים, חסר אותו, הרוג אותו, נגמר. אבל הוא נורא מלהיב, לא מעניין אותנו. הוא נביא שקר. נביא שקר זה אדם מאוד מוכשר. זה לא אדם משנה. הבנת? אבל תדע לך. זה יכול לבוא לא רק מן הגויים, אלא גם מנביא השקר. ולא רק מנביא השקר, זה יכול לבוא גם מאחיך בנימך. הוא בנך, הוא בתך, הוא אשת חקיך, הוא ריחך, אשר יהיה נפשך. נעבדה אלוהים אחרים? לא תובע לו, לא תשמע. לא תחמוז, לא תחסה, לא תחוס, הרוג תארגן. מה, אני ארוג? את בני, ואת אשתי, ואת ביתי? כן! עדיף שימותו פחות חייבים, ולא ירעילו את כל החברה. תקיף. אלא מה אתה רוצה? להרעיל את כל החברה? מה זה יכול להיות? זה היה. חורבן בית ראשון. זה היה. זה לא שזה יכול להיות. טוב. אבל זה יכול לבוא ממקום אחר. עיר שלמה. עיר שלמה היא לא טועה. כמו שאומר הפתגם של הפרסומת על לא יודע מה, אלקטרונות. 50 מיליון יפנים לא טועים. וקנו עיפרון כזה. תשמע באחד מעריך, יצאו אנשים בנביל יעל, ודרשת וחקרת, הקטע קץ יושבי העיר ההיא, לפי חרב אחרם, וכו לכל שללה, תקבוץ אותו ושרפת באש. אמרנו, אל תיקח שום דבר, אל תיקח סיכה אחת מהם, אלא תשמע בכל השם. תראה, זה יצוב. כל אלה ימות. נכון, זה מאוד עצוב, אבל אל תעשה מזה
תודעת שכול. אחרת אתה לא תוכל לעשות כלום. איך עושים תודעת שכול? תתגודדו, כוכבי לנכם, עזוב, אתם סגולה. ונחזור לאוכל. קדימה אוכל. אם כן, לא תאכל תאיבה, ואתה רואה לראות שור, והיה לו סיר יחמור, והכובד אישון, וטוב את זמם, אתה רואה, יש מה לאכול. אבל לא, גם על ברנבד לא יקרה כלום, יש מספיק מה לאכול. איזה תאכלו, גם המים, ספירי וקשקשת. אז אתה רואה, זה בסדר. ספירי וקשקשת, וסיפורים, יש בסיפורים לאכול. יש רשימה, תאכל. אבל האוכל הוא לא אידיאל. אל תעשה לי כל הזמן, טיולים מסעדות, ספרייה שלמה של עיכול, של מזון, זה בישול. עזוב, עזוב, אל תגזים, אל תגזים. תראה, תאכל קצת לפני השם אלוקיך, במקום שיבחר. עשר תעשר. מעשר שני, תאכל שם. תקבל תמונה איך אוכלים. איך אוכלים שם אנשים קדושים. מעשר. אבל מה, אני אסחוב שם טון? טוב, אתה יכול, נתת בכסף ותאכל מזה שם. ואם כבר דיברנו על זה, כדאי שנה אחת מתוך שבעה, לא לעבוד בכלל. יחנך אותך. לא להיות משועבד לעבודה, צריך לעבוד. תורה ועבודה. אבל לא להגזים. שנה אחת מתוך שבעה, יירגע. וגם זה יהיה של כולם. יהיה לך ענבים, תמלא קרטון, תשים על השיש, תכתוב תורת שביעית, שיהיה לכולם. תראה, תמיד יהיו אביונים. פתוח תפתח. ובכלל, גם אם מישהו נמכר לך לעבד, למה? הוא גנב, אין לו כסף, נמכר לעבד. ואין לו בכלל מה לאכול. נמכר לעבד. אבל שהוא עולה, תן לו מתנה, אל תתעלל בו, תתנהג יפה. ואיך הגויים התעללו בערבים, בעבדים, בדרום אמריקה. איזה רשע שאי אפשר לתאר. היו מפרידים, איש מאשתו וילדים, שולחים פה, שם, נותנים להם מכות, רצח, מי שמנסה לברוח, היו חותכים לו את האוזן, פעם שנייה היו הורגים אותו. מה לא עשו? אחר כך העלו שאלה בפני הכנסייה הנוצרית, האם האינדיאנים בדרום אמריקה יש להם נשמה או אין להם נשמה? אולי אין להם נשמה בכלל. אז הם בהמות. אם בהם הימות, מה הבעיה? דנו ודנו, בושה וחרפה, על זה אתם דמדנים, החליטו שיש להם נשמה. אז כל העשירים שם, כל החקלאים, זה נורא עצבן אותם. אמרו בכנסייה, אבל הכושים אין להם נשמה. מי שראה פה פעם נשמה בצבע שחור, ירים אצבע, נכון? אין דבר כזה, נשמה בצבע שחור. יש בצבע לבן, יש בצבע קצת כהה, בצבע שחור. עד כאן דברי הנוצרים. אחר כך אסרו עבדות. היו גונבים עבדים מאפריקה, מובילים בספינות. היו באים ספינות המשמר, לוקחים כל העבדים, זורקים למים, לים, באים, אין כלום. מוכרים גלידות. מי שזרקו לים, או מתו בתחתיות של הספינות, ממחלות וזה, 2 מיליון. אז זה לא בדיוק צדיקי הדור. לא, עבד זה פועל לטווח ארוך, מקסימום 7 שנים.
אבל אולי הוא מתרגל ולא רוצה לצאת. לא, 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 לא. אל תתרגל לעבדים, וגם שהוא לא יתרגל להיות עבד. עכשיו, אמרתי לה כבר, שאם יש לך בקר, תיתן את הראשון בחור שאוכל בבית המקדש. כן, גם זה. כל דבר. הראשון בבית המקדש. בבהמה, בתבואה, בכל. אז זה מטביע חותם של קדושה. תראה, אבל אותי עבודה זרה. יש להם חגים. גם אני רוצה חגים. אין בעיה. שמור את חודש האביב, ועשית פסח, וזבחת פסח, אבל לא תאכל חמץ. זה לא הפקרות בלגן. חמץ אתה לא אוכל. ואם אתה אשכנזי, גם אורז אתה לא אוכל. אין אשכנזים וספרדים אומרים אשכנזים. בעם ישראל, בארץ ישראל, כולם עם אחד. לכן אנחנו רוצים לאכול אורז. אין בעיה. אני נותן לכם אישור להיות ספרדים, אבל אתם קמים כל חודש אלול לסליחות. איך אחרי מחשבה נשאר אשכנזי? רואים אפשר לשכנע. במרוקאים גם לא אוכלים אורז, גם קמים כל חודש אלול. זה דפוקים. טוב, הקיצור, אז יש לך כפסע, אבל יש הגבלות, זה לא הפקירות. ואחר כך יש שבועות, מה זה חג השבועות? לא כתוב, כן כתוב. שבע שבועות תספור לך, ושמחת לפני השם, וזכרת יקבל ושמרת ועשית. כל החוקים האלה, יצאת במצרים, אחרי השתלמות של 49 ימים, ובסוף. חג הסוכות, שמח, ויראה כל זרוחה, שלוש פעמים בשנה. תוכנית לאומית מאוד מעניינת. מה חסר פה? לא, חסר, חסרים הרבה דברים. על כל בנים זה חלק מהתוכנית. אבל התוכנית צריכה נשמה, צריכה אמונה. אז זה רבנו, מרן הרב.